שלום, שמי נמרוד ברקאי, אני מורה למדעים וביולוגיה, והיום אנחנו נלמד על מבנה התא ותפקודו. זה שיעור בנושא ביולוגיה, ובדרך כלל לומדים אותו בכיתה ז' בשיעור מדעים. נושא השיעור של היום. נתחיל ללמוד קודם כל על התא בתור מערכת ביולוגית. שם נתקדם לחלקים העיקריים המשותפים לתאי כל היצורים החיים. לאחר מכן, חלקי התא מייחדים תאי צמח, ונסיים בין התאמה בין מבנה התאים לבין תפקודם. אז נתחיל בנושא הראשון, התא כמערכת ביולוגית. אז לפני שישר נרוץ אל החומר החדש, בואו נזכר קצת בדברים שיכול להיות שאתם כבר יודעים ורק נצטרך רענון קל. אז כל היצורים החיים, גם אתם הצופים, גם כל בעלי החיים, כל הצמחים, כל הפטריות, החיידקים, כל דבר חי על כדור הארץ, בעצם בנוי מתאים. התא הוא יחידת המבנה הבסיסית של היצורים החיים. ואין יצור חי שלא בנוי ממנה. יש לנו יצורים חיים שבנויים רק מתא אחד, הם נקראים חד תאים, המפורסמים ביניהם אולי זה החיידקים, אולי גם שמעתם על הסנדלית או המבה, וישנם תאים שבנויים מהמון תאים, המון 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 תאים, יש גם מעשרות תאים, אבל יש גם מיליארדים של תאים. כן, למשל, בן אדם בוגר, אתם יכולים לנחש כמה תאים בן אדם בוגר, כמה תאים יש בבן אדם בוגר, אז 30 טריליון, כן, 30 טריליון. תארו לעצמכם, בן אדם שמורכב מ-30 טריליון תאים, כמובן גם לוויתנים ועריות בנויים ממיליארדי תאים. ובעצם התא, בגלל שהוא יחידת החיים הקטנה ביותר, הבסיסית ביותר, היא מקיימת את כל פעולות החיים ובעצם גם את כל מאפייני החיים. יכול להיות שכבר למדתם מהם מאפייני החיים, בואו נזכר בזה רק רגע. אוקיי? בעצם יש כמה מאפיינים, יש כאלה שאומרים שיש יותר, פחות, אבל אלה כמה מאפייני חיים בסיסיים. בואו נעבור עליהם. נשימה. אוקיי, עכשיו כשאני אומר נשימה, אתם בטח ישר חושבים על שאיפה ונשיפה, כן, מה שאנחנו עושים, אבל אמרנו שכל היצורים החיים מקיימים את המאפיינים האלה, ואנחנו יודעים של עצים למשל אין ריאות שהם יכולים לשאוף ולנשוף, ובכל זאת הם נושמים. והכוונה בנשימה, כשאנחנו מדברים בביולוגיה, היא בעצם על הפקת אנרגיה. זאת אומרת שכל היצורים החיים בעצם מסוגלים להפיק אנרגיה בשביל לקיים את כל פעולות החיים שלהם. מאפיין נוסף, הזנה והפרשה. כל היצורים החיים בעצם ניזונים מחומרים מסוימים שנמצאים בסביבה שלהם, וגם מפרישים חומרים החוצה אל הסביבה. אוקיי? אין יצור חי שלא זקוק לאיזושהי הזנה, ולא זקוק בעצם לאיזשהו מזון כדי לקיים את תהליכי החיים שלו, וגם נדרש לפלוט חומרים מסוימים לסביבה. אז אני בטוח שאתם יודעים שאתם צריכים להיות ניזונים ולהפריש חומרים לסביבה, ואתם יכולים לתאר לעצמכם בטח איזה חומרים, אבל גם עצים, גם דגים, גם חיידקים, גם אם זה אפילו יכול להיות יחידת סוכר שצמחים למשל צריכים להיות ניזונים מהם, או צמחים שפולטים גם פחמן דו-חמצני וגם חמצן אל הסביבה. בסדר, כל היצורים החיים בעצם יש להם איזשהו חילוף חומרים. אז לגבי מאפיין הבא, תקשורת עם הסביבה. כל היצורים החיים מקבלים מידע ומעבירים מידע לסביבה. אוקיי, ומידע זה יכול להיות כמובן כמו שאני עכשיו מדבר אליכם, ואתם קולטים את מה שאני אומר אליכם על ידי החושים, על ידי החוש השמיעה. צמחים יכולים לקלוט למשל, יכולים לדעת במרכאות
שיש אור בסביבה, או אם יש אפילו גשם, או איך התנאים סביבה משתנים. גם חיידקים קולטים מידע מן הסביבה, ככה הם יכולים לדעת אם הם יכולים עכשיו להתרבות או אולי לא. והיצורים החיים באופן כללי יכולים לדעת באיפה הם נמצאים, או לקבל מידע מסוגים שונים מהסביבה. גדילה והתפתחות. אז היצורים החיים משתנים במהלך החיים שלהם, ואפילו תחשבו רגע על עצמכם, ותגידו לי אם, האם הייתם נראים אותו דבר לפני 5 שנים, מה לגבי 10 שנים? כן, אנחנו משתנים במהלך החיים שלנו. אנחנו מתבגרים, גדלים, המראה החיצוני שלנו משתנה, גם מבפנים אנחנו משתנים, וככה כל היצורים החיים. גם אתה הבודד עובר תהליך במהלך חייו מהרגע שהוא נוצר ועד שהוא מת, ובזמן הזה הוא יכול לעבור שינויים, ובדיוק כמו היצור החי, ככה גם אתה הבודד. זה גם נכון, אגב, למאפיינים הקודמים שאמרתי. גם אתה הבודד מסוגל לנשום, זאת אומרת להפיק אנרגיה. גם אתה הבודד מסוגל, או מחויב בעצם, לקבל מזון ולהפריש חומרים אל הסביבה, והוא גם מתקשר עם הסביבה שלו. והמאפיין האחרון, כל היצורים החיים הם בעלי יכולת התרבות. גם אתה, כן, הוא בעל יכולת התרבות. ובעצם כל תא ותא שמרכיב את היצור החי, בין אם הוא חד-תאי או רב-תאי, יש לו יכולת התרבות. חשוב לי רק להגיד שתמיד יש יוצאי דופן בכל הדברים שאני אומר, אבל בגדול, אלו הם מאפייני החיים ואתה מקיים אותם. אז בואו נתקדם. בואו נדבר על החלקים העיקריים שמשותפים לתאי כל היצורים החיים. אז החלקים העיקריים אנחנו נעבור עליהם, ואני רוצה קודם כל שתשימו לב שיש פה איזשהו איור נחמד למטה. האיור הזה הוא בעצם מודל, אוקיי? זה מודל של תא. תהיו בטוחים שהתאים, אם הייתם יכולים להיכנס לתוך הגודל שלהם, הם לא היו נראים ככה כל כך מסודרים ומצוירים יפה, אבל בשביל שאנחנו נצליח להבין פחות או יותר ממה התא מורכב ואיך הוא נראה, אנחנו עושים את המודל היפה הזה. שימו לב שהוא גם, יש למטה קו שמתאר לנו מה הגודל של האיור הזה במציאות, כן? מה זה אמור להיות? אנחנו מדברים על גודל של 20 מיקרומטר. זאת אומרת, מאוד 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 קטן, כן? מיקרומטר זה בעצם מיליונית המטר. מיליונית המטר, זאת אומרת, אם הייתם לוקחים מטר ומחלקים אותו למיליון חלקים, אז 1/1,000,000, זה בערך הסדרי גודל, מאוד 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 קטן. לא סתם, אנחנו מורכבים מטריליוני תאים, כדאי שהם יהיו מאוד מאוד קטנים. אז זה סדר הגודל. בואו נדבר על המאפיין הראשון, קרום התא. אז בעצם קרום התא זה שער הכניסה של התא. אתם יכולים לראות שהוא מופיע פה באיור במין, בעצם זה עוטף את התא, זה מין מה שאנחנו רואים בצבע כחול כהה, מה שמסומן שם בחץ, אתם רואים מסומן גם בעיגול אדום, וזה עוקף, וזה בעצם עוטף את כל התא. אפשר לעשות אולי לחשוב רגע על התא בתור בית, אוקיי? ואם התא שלנו הוא בעצם בית, אז קרום התא הוא בעצם מין גדר שמקיפה אותו, אבל מכל הכיוונים, גם מלמעלה, גם מלמטה, מוקף לחלוטין. והגדר הזאת היא גדר מאוד מיוחדת במקרה של התא, בגלל שהגדר הזאת מאפשרת לחומרים מסוימים להיכנס ולצאת, ולאחרים לא. מה שזה אומר שבעצם המאפיין הזה, כן, זה אומר שהוא נקרא קרום בררני. אוקיי? זה קרום שמאפשר מעבר של חומרים מסוימים בלבד. ככה אתה יכול גם להגן על עצמו מכניסה של חומרים שעדיף והיו נשארים בחוץ. יש חומרים שהוא היה שמח לקבל, כמו למשל חמצן, שהוא צריך בשביל נשימה, אבל חומרים מסוימים פחות. למשל, כמו גורמים זרים שעלולים להזיק לו. ולכן בעצם הקרום התא הוא מאפיין מאוד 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 חשוב, סליחה, לא מאפיין, מרכיב מאוד מאוד חשוב בתא. כן, בזכותו בעצם יש תא. אם לא היה לנו את הקרום, אז כל
העברונים והגופיפים האלה שנמצאים בתוך התא היו סתם מפוזרים במרחב ולא היו נמצאים במקום אחד והם לא היו יכולים לתפקד ביחד כיחידה אחת. אוקיי, אנחנו מתקדמים לחלק הבא. כמובן, אגב, שקרום התא זה נושא עוד מאוד מאוד מעמיק. יש שיעור נפרד רק בשבילו, אבל בינתיים זה מה שאתם צריכים לדעת. ציטופלזמה. אז במקרה של הציטופלזמה זה לא בדיוק עברון ולא בדיוק משהו אחד מוגדר שאפשר להצביע עליו. בעצם מדובר בנוזל שממלא את כל נפח התא. הציטופלזמה יוצרת סביבה מימית, אוקיי? שבתוכה יכולים להתקיים כל העברונים והגופיפים השונים שאנחנו רואים פה באיור ועוד יותר, ובתוכם בעצם מתקיימים תהליכי החיים. אגב, עברונים והגופיפים האלה, כן, שנמצאים בתוך התא, אלה הם בעצם מבנים מיוחדים, מבנים שממלאים תפקידי חיים ייחודיים. ולכל עברון יש קרום בררני משלו. אנחנו עוד מעט נדבר על שני עברונים שנמצאים בתוך התא, אבל יש יותר מהעברונים שאנחנו נדבר עליהם, שעליהם, אם תרצו, תוכלו ללמוד עליהם בהמשך בשיעור ביולוגיה, אנחנו נדבר על כמה חשובים. נדבר על העברון הבולט והגדול ביותר שנמצא בתוך התא. אנחנו מדברים עכשיו על גרעין התא. אז באמת הוא בולט, הוא גדול, אבל מה שחשוב במקרה של העברון הזה, זה שבתוכו נמצא החומר התורשתי, ה-DNA. אולי כבר שמעתם על המושג הזה, DNA. החומר התורשתי הזה, ה-DNA, הוא מכיל את כל המידע על התכונות של האורגניזם, של היצור החי השלם, וכן ההוראות לבניית כל אחד מהתאים השונים המרכיבים אותו. במילים אחרות, אפשר להגיד שבתוך גרעין התא, יש לנו מעין, במרכאות, חוברת הפעלה, בעצם לקיום כל המאפייני החיים ופעולות החיים של התא, וגם של כל היצור החי השלם, בכל תא ותא. זה מאוד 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 חשוב, בלי גרעין התא והחומר התורשתי שבתוכו, התא הוא בעצם חסר תפקוד. סתם מין מבנה שיש בו כל מיני עברונים שלא יכולים בעצם להתקיים. אז, וגם מעבר לכך, הגרעין התא הוא קריטי עבור ההשתכפלות של התא, ההתרבות שלו. זאת אומרת, התא לא יכול להתרבות בלי בעצם ההוראות שהם בעצם ה-DNA שנמצא בתוך גרעין התא. אז אנחנו רואים פה כבר כמה מאפייני חיים שגרעין התא קריטי, חשוב מאוד שיהיה שהוא ממלא אותם בעצם. נעבור למיטוכונדריון, כן? שברבים אנחנו נגיד מיטוכונדריה. מיטוכונדריון אחד, ברבים מיטוכונדריה. המיטוכונדריון הוא בעצם תחנת הכוח של התא. תחנת הכוח, כלומר, שם מתקיים בעצם התהליך של הפקת האנרגיה. התהליך הזה של הפקת אנרגיה, אנחנו קוראים לו בביולוגיה הנשימה התאית. וזהו באמת תהליך ההפקה של האנרגיה, כמו שאמרתי. קצת להעמיק בעניין הזה, זהו תהליך כימי שקולט חמצן מהסביבה ויחידת סוכר. הסוכר והחמצן נכנסים לתוך המיטוכונדריון, ובתהליך כימי שמתרחש שם, בעצם נפלטת אנרגיה שמשמשת את התא לקיום התהליכי חיים שבו. חוץ מזה, גם בתהליך הזה גם נפלט פחמן דו-חמצני ומים, ועוד כמה חומרי פסולת. מה שחשוב להבין זה שבעצם המיטוכונדריון והמיטוכונדריה ברבים, הם בעצם המקום שבו בזכותו התא יכול לקיים את התהליכי חיים. שום דבר לא יכול להתרחש בתא מבחינת כל דבר שדורש אנרגיה, כן? שדורש איזושהי פעולה, לא יכול להתקיים בלי המיטוכונדריון ובעצם בלי תהליך הנשימה התאית שמתרחש בו. בהמשך אנחנו נראה שיש תאים מסוימים שיש להם מיטוכונדריה רבה, ויש כאלה עם פחות. ואתם יכולים כבר עכשיו לחשוב
איזה סוג של תאים יצטרכו מיטוכונדריה הרבה ואיזה פחות? ואנחנו עוברים לנושא הבא. עד עכשיו דיברנו רק על בעצם החלקים שהם מיוחדים, רק שהם משותפים לשני סוגים של תאים, גם לתא בעל החיים וגם לתא צמח. עכשיו אנחנו נבחן אך ורק את תא הצמח וחלקים שנמצאים בתא הצמח אבל לא נמצאים בתא בעל החיים. אז אתם יכולים לראות את האיור של תא הצמח, הוא קצת שונה. אם תשימו לב, יש פה עדיין את העברונים שראינו מקודם, את גרעין התא וגם את המיטוכונדריון. אבל הנה דוגמה למבנה שלא נמצא בתא בעל חיים, דופן התא. אוקיי, דופן התא הוא בעצם מבנה קשיח שעוטף את תא הצמח, שומר על הצורה שלו, מגן עליו מפני פגיעות ולחץ, וגם מאפשר לו לאבד ולקלוט מים מבלי להיפגע. בעצם מדובר במין שכבה קשיחה מאוד שמאפשרת לתא, כן, לקרום, להתכווץ ולהתנפח, אבל לא חס וחלילה להתפוצץ או להרס בכיוות שלו, ושומר בעצם את המבנה, בלי להרס. בואו נראה סרטון שמתאר עכשיו את כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו. אני רוצה שתוך כדי גם תשימו לב רק לחלק של של ההבדל בין דופן לקרום, מה שדיברנו עליו מקודם, קרום התא ודופן התא שאנחנו מדברים עכשיו. Cells are the smallest unit of life. There are single-cell organisms and multi-celled organisms, like ourselves, made up of trillions of cells. There are all sorts of cells in our bodies and in the bodies of other animals. Cells with long tail-like flagella, like sperm, and cells that branch out to other cells in all sorts of directions, like nerve cells. There are single-celled organisms, like paramecium, that have well-defined shapes, and others, like amoebas, that are constantly changing shapes. But within all these cells lie the complex molecules of life. Cells can be combined to form huge living organisms, such as elephants and giraffes. But the basic biochemical processes of life can only be organized at the cellular level. The biochemical organization of every cell has to be protected from conditions in the external environment that would change or destroy that organization, and in the process, destroy life. Amazingly, that protection in most living organisms is provided by a two-layer line of molecules, about 1/10,000th the thickness of a sheet of paper. That layer, or line of molecules, which is referred to as either the cell or plasma membrane, is all that stands between the living and non-living worlds. The boundary between the living and non-living world is so fine because while powerful forces in the non-living environment, like waves crashing down on ocean tide pools, the burning heat of the desert sun, and the frigid cold of winter snows constantly threaten to destroy life, the living world is nevertheless totally dependent on the non-living world for its survival. From the light energy of the sun, the nutrients in soil and seawater, gases in the atmosphere like oxygen and carbon dioxide, and fresh water from sources such as winter runoff. So while the workings of cells have to be protected from forces in the environment that would disturb the organization of life, they also need to allow controlled access to the resources of the environment on which every living organism depends. Cell membranes not only have to provide for the protection of a cell and the controlled exchange of materials between the external environment and a cell, they also have to facilitate processes such as communication between cells, identifying cells and multicellular organisms so they aren't attacked by the organism's defensive antibodies, and allow cells to take on various shapes in order to carry out a variety of activities.
While in animals, the cell membrane is exposed directly to the external environment, in the cells of certain protists, most bacteria and fungi, and all plants, the cellular membrane is covered by a stiff non-living cell wall. In plant cells, the cell walls are composed of cellulose and other polysaccharides, while in fungal cells, the walls are made up of a modified polysaccharide called chitin. Bacterial cell walls also have a chitin-like framework to which amino acids and other molecules are bound. Mushrooms and plants have cell walls because, unlike animals, they have neither an external or internal skeletal structure to provide support, and must therefore rely on rigid cell walls in order to stand erect. Cell walls are produced by the cells they surround. In plants, vessels filled with a sticky polysaccharide, such as pectin, line up across the middle of dividing cells, eventually fusing together to form a new plasma membrane that separates the new daughter cells from one another. The pectin glues the two daughter cells together and forms what is referred to as the middle lamella. Each daughter cell secretes cellulose through its cellular membrane underneath the middle lamella to form the primary cell wall. Many plants then secrete additional cellulose molecules beneath the primary wall to form a thick secondary cell wall. In some plant cells, the secondary cell wall may become thicker than the rest of the cell. The cells that form tree trunks and branches have these very thick cell walls. These cells are composed almost entirely of cellulose. Without these strong and thick cellulose walls, trees would be incapable of supporting their large loads. אוקיי, אז ראיתם פה סרטון עם הרבה מונחים שאולי היה לכם קשה להבין, וזה בסדר גמור. מקווה שנהניתם מהתמונות ומהתמונות המיקרוסקופיות, ותשימו לב, גם אמרו שהממברנה, ממברנה זה קרום בלועזית. מקווה שנהניתם מהתמונות. בטח שמתם לב גם על הצבע הירוק שנמצא בתוך התאים. בעצם מדובר בכלורופלסט, אוקיי? עברון שבו מתרחש תהליך הפוטוסינתזה. מכיל גם פיגמנט בצבע ירוק שנקרא כלורופיל, וזה הצבע שמעניק לצמחים בעצם את הצבע הירוק שלהם. בעברון הזה מתרחש התהליך של הפוטוסינתזה, שבאמצעותו הצמח מפיק בעצם לעצמו מזון שמשמש אותו בעצם לקיום תהליכי החיים, לגדילה וגם להפקת אנרגיה. אתם עוד תלמדו בהמשך, אני בטוח, על פוטוסינתזה, אבל חשוב שתבינו, רק שתדעו עכשיו, שהוא מתקיים בתוך העברון שנקרא כלורופלסט. כמו כן, יש לנו פה עוד חלק מיוחד בתוך התא שלא נמצא בתא בעל חיים, נקרא חלולית, ועל אף שהוא נקרא חלולית, הוא ממש לא חלול, זה בעצם מין אזור שמוקף בקרום, מכיל מים ומומסים שונים, ושומר על מאזן המים והמלחים בתא. בעצם כשיש עודף מים בתא, הם נקלטים פנימה לתוך החלולית, וכשיש מחסור, הם יוצאים החוצה. אז רגע לפני שנצא להפסקה, רק רוצה שתשימו לב לטבלה הזאת. בזמן הפסקה אתם יכולים בעצם לחשוב לעצמכם, האם תוכלו להשוות בין שני התאים, תא צמח ותא בעל חיים? ראינו פה רשימה, יש פה רשימה של עברונים בעמודה הימנית, איזה עברונים נמצאים גם בתא צמח וגם בתא בעל חיים, ואיזה רק בתא צמח. תחשבו על זה ונחשוף את התשובה אחרי ההפסקה.
שלום, כיף שחזרתם אלינו. מקווה שחשבתם קצת על כל העברונים האלה בהפסקה. ועכשיו נחשוף את התשובות. או שלא. אבל, יש תקלה, אבל אתם יכולים גם בעצמכם להיזכר ולדעת שבעצם הקרום, הציטופלזמה, הגרעין והמיטוכונדריה משותפים גם לתא צמח וגם תא בעל חיים, ואילו הדופן, הכלורופלסט והחלולית הם מיוחדים רק לתא צמח. עכשיו נעבור לנושא הבא. התאמה בין מבנה התאים לבין תפקודם. אבל לפני רגע שניכנס לעולם התאים והביולוגיה, אני רוצה רגע לדבר איתכם על דוגמה אחרת לגמרי. כובעים. כובעים בעצם יש להם תפקוד אחד, נכון? אנחנו שמים אותם על הראש. אבל אם אני אגיד לכם שקניתי כובע, יכול להיות כל מיני סוגים של כובעים. אם אני יוצא עכשיו לטייל באזור קר במיוחד, כנראה שאני אצטרך כובע צמר. אם אני אלך לאזור שמשי, כובע מצחייה. אולי בכלל אני הולך לעשות קרקס ואני ארצה כובע של ליצן. אולי יש לי כובע סומבררו. יש כל מיני סוגים של כובעים. למרות שהם כולם בעצם מתפקדים על זה שבכך שהם על הראש שלנו, יש להם מאפיינים ייחודיים בהתאם לצורך. ככה באמת, אם לקור יהיה לנו כובע שהוא מחמם, ואם אנחנו דווקא נמצאים בשמש, כובע שהוא עושה צל. ואפשר להגיד בעצם אותו דבר גם לגבי תאים. יש בעצם כל מיני סוגים של תאים בהתאם לתפקוד שלהם. אוקיי? יש לנו למשל תא שריר. אנחנו יכולים לראות שהוא שונה כבר עכשיו בתמונה פה מתא דם אדום למשל. ולמשל, תא זרע גם נראה שונה לחלוטין מהתאי יונקות שנמצאים בצמח, בשורש. בעצם הם נראים אחרת ויש להם תפקוד שונה, אבל יש גם משהו משותף לכל התאים. הם כולם עדיין מקיימים את כל מאפייני החיים, כמו שדיברנו, כמו שאמרנו בתחילת השיעור, ויש להם כמעט לכולם את אותם עברונים, פלוס מינוס, אנחנו נראה כמה הבדלים. זאת אומרת, יש תכונות שמשותפות לכולם, ויש תכונות שמיוחדות לכל תא. וזה לא סתם. אנחנו נראה עוד מעט שהמבנה של התא, הצורה המיוחדת שיש לכל תא, בעצם משרתת אותו במרכאות, כן? בעצם מהווה... המבנה בעצם משרת את התפקוד. כמו שהכובע, שהוא מורכב מצמר, עושה אותה, מחמם אותנו, ככה אנחנו תכף נראה שגם הצורה של תא השריר, למשל, עוזרת לו או מסייעת לו, מאפשרת לו לתפקד כתא שריר ולא כתא מסוג אחר. אוקיי, בואו ניכנס פנימה קצת יותר, נעבור על סוגי התאים השונים. אז יש לנו פה תא דם אדום. בואו נדבר על המבנה של התאים האלה. בעצם, אתם יכולים לראות גם בתמונה, זה בעצם מין צורה כזאת, כמו של פיטה, דיסקית פחוסה, ודווקא למרות שאמרתי מקודם שהגרעין, התא הוא העברון הכי בולט, הכי חשוב, יש בו DNA וזה, להם אין את זה. אוקיי? זה, אבל זה מסיבה. תכף נגיד למה. זאת אומרת, יש לזה משמעות, הסכימו במרכאות לוותר על הגרעין כדי לתפקד יותר טוב. ומה התפקוד של התאים האלה בעצם? הם משמשים בעצם להובלת חמצן מן הריאות אל כל תאי הגוף, וגם להוביל פחמן דו-חמצני מתאי הגוף אל הריאות. הם מאוד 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 חשובים במובן הזה. בזכותם אנחנו לא יכולים להתקיים. אנחנו צריכים להעביר חמצן לכל תא ותא בגוף שלנו, כדי שיוכל לקיים את מאפיין החיים של הנשימה, כדי שיוכל להפיק אנרגיה. אז בעצם, בואו נחשוב רגע, יכול להיות שאתם כבר קוראים את זה על השקופית, איך המבנה המיוחד הזה משרת את התפקוד שלהם. אז הצורה הזאת, הפחוסה, מאפשרת להם בעצם להידחס גם לנימי הדם הצרים ביותר, אוקיי? ותחשבו על זה רגע, למשל, העיניים שלנו, שיש שם נימי דם קטנטנים, קטנטנים. אנחנו לפעמים יכולים לראות אותם כשאנחנו משפשפים את העיניים, והעיניים שלנו נהיות אדומות קצת, אז זה בעצם נימי דם, זה בעצם צינורות דם קטנים, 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 שצריכים לקבל, שהתאי דם צריכים להיכנס ולהידחס אליהם. בזכות המבנה, כמו פיטה הזה,
הם לא נתקעים. הם יכולים להגיע אפילו למקומות הצרים ביותר בתוך מערכת ההובלה שלנו. והוויתור על הגרעין, כן? אז במקום גרעין, אתה מלא בעצם בחומר שנקרא הומוגלובין, זהו חלבון שקושר אליו חמצן ופחמן דו-חמצני. אז הם ויתרו על הגרעין, ועכשיו יש להם יותר מקום כדי בעצם להזיז חמצן ופחמן דו-חמצני. אוקיי, תאים חשובים ביותר, יש לנו המוני תאי דם, כמה לדעתכם, הנה ניחוש שוב, כמה תאי דם אדומים, אז המספר בערך, כן, זה פלוס מינוס, 25 טריליון, מלא. וכמויות ענקיות, כן, ומאוד מאוד מאוד גמישים. בואו נראה עכשיו בסרטון איך זה נראה בתוך הגוף שלנו, אנחנו נראה תמונות מיקרוסקופיות, צילומי מיקרוסקופ, שיראו לנו איך התאים האלה בעצם עוברים בתוך הגוף. אוקיי, אז ראינו בעצם את התאים, תאי הדם האדומים, ראיתם הם בתוך הצינורות, העורקים, הורידים שנמצאים בתוך המערכת ההובלה, ראינו איך הם זורמים ובעצם יכולים ממש להידחס למקומות מאוד מאוד צרים, זה בזכות המבנה שלהם כמו פיטה, דחוס, גמיש, אז זה לגבי תאי הדם האדומים. בואו נדבר על תא שריר. בואו נסתכל רגע גם פה מהתמונה, זו תמונה במיקרוסקופ. יש לו צורה מוארכת, מבנה גמיש, הוא יכול להתכווץ, להתרפות, להתארך ולהתקצר. מאוד מאוד גמיש. בעל עברוני מיטוכונדריה רבים. אופה, זוכרים שדיברנו על זה מקודם? הנה זה מגיע. תא שריר למשל, כן? יש לו עברוני מיטוכונדריה רבים. תכף נבין למה, או מה, למה זה טוב. אז התפקוד של תאי שריר, זה לאפשר לנו לנוע, אוקיי? לאפשר לנו בעצם לבצע פעולות. בלעדי תאי השריר אנחנו בעצם שלד סטטי שלא יכול לזוז. וההתאמה במבנה לתפקוד, כן? איך אז המבנה הייחודי הזה משרת את התפקוד להניע את הגוף ולבצע פעולות, אז המבנה הזה בעצם מאפשר תנועה. זה שהוא יכול להתכווץ, להרפות, להתארך, להתקצר, כן, תחשבו על כל התנועות שאנחנו עושים, בעצם השרירים משתנים יחד איתם. אם הם לא היו גמישים, אם לא היה להם את המבנה הזה, היינו הרבה יותר מוגבלים ביכולת התנועה שלו. אולי זה גם מזכיר לכם אם הייתם באיזה שיעור ספורט, כן, אם נתפס שריר, התכווץ שריר, איך זה מגביל את התנועה וכמה אנחנו יכולים לסבול מזה לפעמים. עברוני המיטוכונדריה, כן, שנמצאים בכמות גדולה מאוד בתאי השריר, בגלל שהם תחנות הכוח של התא, הם מספקים אנרגיה בעצם למילוי תפקיד השריר. ככל שיש יותר עברוני מיטוכונדריה, ככה הם יכולים לספק יותר אנרגיה. ובגלל שאנחנו צריכים אנרגיה כדי לזוז, טוב מאוד שיש לנו הרבה מיטוכונדריה בתאים האלה. הרבה תחנות כוח, הרבה אנרגיה. נעבור לתא הבא. תא מערכת העצבים. אוקיי, התא הזה בעצם, אתם יכולים לראות, במקרה הזה זה לא צילום, זה הדמיה כזאת של תא. אבל אנחנו יכולים לראות בתמונה יש לו מבנה, כן, שלוחות ארוכות מאוד, ובעצם הזרועות האלה, השלוחות האלה,
מאפשרות מעבר של זרם חשמלי. התפקוד של תא מערכת העצבים זה לקלוט מידע מן הסביבה. כמו למשל, אם עכשיו הלכתי יחף בבית ונתקעתי בקצה של הספה, ואז הבוהן תעביר לי מסר למוח, ואז אני ארגיש כאב נוראי, ובטוח שזה קרה לכם גם. ובעצם, תחשבו, אני צריך שזה יגיע המסר מהבוהן עד למוח. ואולי זה רומז לנו למה יש להם שלוחות כאלה ארוכות. חוץ מזה, גם התפקוד שלהם זה לאבד מידע, אוקיי? באמצעות החושים למשל, מידע מהסביבה. נזכיר לכם אולי את מאפיין החיים של תקשורת עם הסביבה, ולהעביר אותו בין חלקי הגוף. ככה שאם אני למשל רואה, לא יודע, כדורגל מתקרב לפרצוף שלי, יעבור המסר שאני אזיז את הראש, או אולי ייתן נגיחה דווקא. אז ההתאמה בין מבנה לתפקוד. אנחנו רואים בעצם שהשלוחות האלה של התא מאפשרות מידע באמצעות זרם חשמלי. כן, זרם חשמלי זה משהו שעובר מהר מאוד. ובגלל זה, בזכות המבנה הזה, שגם יש לו שלוחות ארוכות, והוא גם מאפשר מעבר של זרם חשמלי, אנחנו יכולים לקבל את המסר שנתקענו בספה, או שכדור מגיע אלינו, או כל מסר אחר, יחסית במהירות. נעבור לתא הבא. תא זרע, אוקיי? בואו נסתכל על המבנה, יש לנו פה מין צילום מיקרוסקופי. הוא קטן יחסית, מבין כל התאים אגב במערכת, בגוף האדם, גם בבעלי חיים אחרים, הוא הכי קטן, ממש קטן. יש לו מין שוטון כזה, כן? החלק הזה שנמצא נראה כמו זנב, וגם הוא מכיל הרבה מאוד מיטוכונדריה בדיוק באזור הזה של השוטון. התפקוד שלו הוא אחד, להגיע לתא הרבייה הנקבי, לתא הביצה, להתלכד, ובעצם אחרי ההתלכדות, התא הביצה הופך לתא ביצה מופרה, ואמור, כן, להפוך לעובר. ואנחנו כאן מדברים על מאפיין חיים, כמובן יכולת התרבות. אז למה דווקא מבנה כזה עם זנב ומיטוכונדריה באזור, זנב אני אומר זה שוטון, למה דווקא ככה הוא נראה? ובכן, המבנה הקטן שלו מאפשר לו בעצם לנוע בזריזות, ובזכות הזנב שוטון הזה, הוא יכול גם בעצם להתקדם במהירות גבוהה, לתמרן את הדרך הארוכה והמייגעת והמאסרת שיש לו עד שהוא מגיע לתא הביצה, ובזכות זה שיש לו הרבה מיטוכונדריה, הוא יכול בעצם, יש לו הרבה אנרגיה זמינה לנוע בצורה מהירה, ולאורך זמן. כמובן שבסוף רק אחד זוכה להתלכד עם תא ביצה הנקבי, אבל זה כבר קשור לנושא אחר שתלמדו בשיעור נפרד, אני מקווה. בואו נראה איך הם נראים תאי הזרע האלה בהגדלה עד פי 6,000, ושימו לב ליכולת תנועה שלהם, שימו לב לצורה שלהם. התא הבא, תא אפידרמיס. אוקיי, אפידרמיס בעצם, נסתכל על התמונה הזאת, יש פה תמונה מיקרוסקופית על תאי אפידרמיס שנמצאים בצמח. תא אפידרמיס בונים רקמה של תאים צפופים וצמודים. אצל צמחים כן אנחנו נראה, כמו שאנחנו רואים בתמונה כאן, פיוניות, מין פתחים קטנים כאלה, שמהווים פתח לחילוף הגזים. התפקוד של תאי אפידרמיס זה בעצם להוות אצל בעלי חיים רקמת אור, ואצל צמחים, רקמת אפידרמיס זה השם שלה, ובעצם התאים האלה, הרקמה הזאת, היא שכבת הגנה בין החלק החיצוני של הגוף לחלק הפנימי. ובאמת, אם היינו רוצים שכבת הגנה לגוף שלנו, היינו כנראה מעדיפים שזאת תהיה שכבת תאים צפופה מאוד, ככה שהיא לא מאפשרת לאף גורם זר להיכנס אליה.
ובמקרה של צמחים, בגלל שאין להם ריאות ודרכי נשימה כמונו, אז כן, חשוב שיהיו את הפתחים האלה, הפיוניות, בתאי אפידרמיס. אנחנו נרחיב לגבי תאי אפידרמיס בשורש. אוקיי, בעצם גם פה יש, מדובר בתאי אפידרמיס, אבל זה תאי אפידרמיס ייחודיים, בגלל שהם נמצאים בשורשים. המבנה שלהם בעצם הוא גם שכבת תאים צפופה, אבל בתאים שבשורש יש מין שלוחה ארוכה כזאת שיוצאת החוצה, כמו בתמונה שאתם רואים. ובשורש באמת התפקוד הוא לקלוט מים ומינרלים מן הסביבה ולהעביר אותם אחר כך לכל חלקי הצמח. כן, יונקת הזאת שחודרת את גרגר האדמה בעצם מגדילה את שטח הפנים של קרום התא, ככה היא מצליחה לקלוט כמות גדולה יחסית של מים מהסביבה ולהעביר אותו, להעביר את המים האלה פנימה. אז כמו שכבר אמרנו, כל התאים האלה, למרות הצורה והמבנה השונה שלהם, הם כולם מקיימים את מאפייני החיים. כן, הערה קטנה, אמנם תא דם אדום, הוא אין לו גרעין ולכן הוא גם לא יכול להשתכפל, הוא מקרה קצת ייחודי, הוא נוצר בתוך מוח העצם, אבל בגדול התאים האלה הם כן בעלי יכולת השתכפלות, או יש להם, הם יכולים לנשום, הם יכולים לקיים את ה... הם משתנים במהלך חייהם. אבל כן, מה ששונה בהם זה המבנה והתפקוד. הם נראים אחרת, הם בנויים אחרת, וגם מתפקדים אחרת. תא שריר לא עושה את אותה פעולה שתא אפידרמיס עושה. תאים שונים, תא אפידרמיס באמת אנחנו לא נראה יותר מדי מיטוכונדריה, כי הוא לא זקוק ליותר מדי אנרגיה, רק בשביל לקיים את תהליכי החיים הבסיסיים שלו. זהו, הגענו לסיום. אני מקווה מאוד שהשכלתם, ואם זה מעניין אתכם, אז אתם מוזמנים לדבר עם המורה או המורה שלכם למדעים, ולספר להם ולשאול אותם. תזכרו שדיברנו על התאים שמרכיבים את כולנו, את בני האדם, את הצמחים, את הפטריות, את החיידקים, ועולם הביולוגיה הוא עולם מרתק. באמת, יש בו הרבה מה לחקור וללמוד, ואני מקווה שבאמת תלמדו על עבוד. מקווה גם שנהנתם. להתראות.